נדפק לקופסה סופית זאת. ואתה עם העקשנות הזאת שלך לפתוח את הלאפל בחג. אתה יודע כמה זה היה קשה לו. גילו. שום גילו! נמאס לי מהמשפחה הזאת! אתם גרמתם למצב שאבא נמצא בו עכשיו! אתם אשמים! ואם הכל יותר גרוע, זה על המצפון שלכם כל החיים שלכם! שמעתם? אבל הוא בסדר גמור, אומרים לך. את? אני לא רוצה לשמוע אותך בכלל! את לא יכולה למצוא לך חבר יהודי? לא, זה דבר עדין! זה כמו בלון, שכל פעם מפוצצים אותו קצת! אבל בלון מפוצצים רק פעם אחת. זה לא משנה! הבלון של אבא הלך ונחלש בגלל כל ההתנהגות הזאת שלכם! ואת! כולכם אשמים! וגם אבישה גם מכשפה! וכשהיא תבוא אני אגיד לה את זה. בטח, שמענו. אני אגיד, אני לא מפחדת ממנה, אני כבר לא ילדה קטנה. עכשיו כולכם תשבו פה ותקראו יחד איתי תהילים. אני רוצה לראות שמישהו ילך.